אני רוצה לדבר על המציאות הפוליטית היום ועל הוויכוחים הענקיים שמתרחשים בחברה הישראלית עקב משהו שמכנה אותם באופן ככה ג'נרי גלובלי, חוקי האפליה. איך אתה רואה את זה? מה דעתך? אני רוצה לשמוע את רעיונותיך. אני לא יודע אם זה נקרא אפליה. אני אסיים לבוא ולומר שכשאני בתור אדם דתי צריך לספק שירותים לאדם, להדפיס מודעות לדברים שאני חושב שהם עוול ושקר והפך אמונתי, לא מבין למה אני צריך להדפיס למישהו מודעות אחרות. אני לא חייב לכלום. אני חייב לספק שירותים לכל אחד. לא רוצה. אני לא מפלה אותו. אני לא מדפיס דברים נגד אמונתי. תגידו לי להדפיס את הברית החדשה, אני חייב להדפיס. לא רוצה. אז אני חושב שצריך לספק שירותי דפוס למי שמדפיס דברים שאני חושב שהם בעיניי תועבה, הפך אמונתי. ירצה לך במקום אחר, למה אני חייב לספק לו שירותים שהם הפוכים לגמרי מכל אורחות חיי אמונתי וכו'. אני רוצה לקחת אותך לבעיה אחרת, ושם נדמה לי מתמקדים הרבה יותר יצרים, וזו בעיית הרפואה, ולפי מיטב תחושתי יש פה איזשהו סילוף של כל הסיפור כולו. כלומר, אם רופא אומר, אני לא רוצה לבצע הליך ופרוצדורה שהיא פרוצדורה רפואית, אבל היא לא מצילת חיים, אלא צרכים שונים של בני אדם, והוא אומר, לא מתאים לי ולמצפוני. אני אגיד לך, אני אומר את זה בצורה ברורה. אני חושב שיש פה איזשהו תבלול, סליחה שאני משתמש במילה הזאת שהיא מילה קצת נחותה, אבל שסופו לעבור מן העולם כי הוא פשוט הרסני ונורא. אבל היום הוא פחות טרנד, שבהם אומרים לבנים, בן מרגיש רובת, אז הוא בא לרופא, אמר, תחתוך לי את האיברים הזכירים שלי, הוא יכול אחר כך להתחרט, אבל זה כבר מאוחר, הוא יהיה עקר כל החיים. בת יכולה לבוא להגיד, אני מרגישה שאני בן, אז תעשה לי ניתוח שיהפוך אותי להכרה כל חיי כדי שאני אראה כמו בן. אם אני הייתי רופא, לא הייתי עושה ניתוח כזה. גם אם צריך להתפטר, גם אם צריך לאבד את רישיוני כרופא. להרוס חיים לבן אדם, כי יש לו כעת איזה שיגעון בראש. אז מה יבוא אליי, יבוא אליי מישהו ויגע, אני רופא תנקר את שתי עיניי, אני לא אנקר את עיניי. גם אם הוא מאוד מאמין בזה, הוא חושב שבזה תלויה, תלוי אושרו. גם הניסיון מוכיח ששום אושר לא מגיע מזה, רוב האנשים האלה. רוב האנשים האלה, גם אחרי הניתוחים האלה, רוצים להתאבד. אני צריך לעזור לאדם לעשות את השטות הזאת. לפי דעתי יש פה הבל, אני לא מוכן להיות חלק מההבל הזה. ובתור רב, אני אומר את דעתי, גם אני צריך להתפטר על הדבר הזה, ובתור רב, גם אני צריך להתפטר. אין, לא יכול להיות. מדינה לא יכולה לכפות אנשים לעשות דברים שהם הפך, לא הפך אמונתי בקטנה, הפך אמונתי הענקית, זה להרוס לבן בחיים. אני ארוס את החיים. שמע, אני רוצה מבט שלך כרב ופוסק הלכה. האם אני צודק, אני עומד ותוהה, האם אני צודק שיש הבדל ענק בין הצלת חיים שמצווה שמוטלת וחובה שמוטלת על רופא, גם כשבועת הרופאים העתיקה וגם שבועת הרופאים היהודית ושל הרמב״ם, לבין תהליכים כל מיני, מפלסטיים ועד החלפת מין וכל כיוצא באלה. אני צודק שיש הבדל ענק ביניהם, הרב שמואל אליהו. צודק לחלוטין. תשמע, לא שמעת מעולם שמי שיגיד לרופא, אל תרפא הומו, אל תרפא לסבית, או חלילה אל תרפא, אפילו מחבל. מעולם לא נשמע דבר כזה. לא נאמר אף פעם למישהו, אל תרפא בשבת. למרות שרופאים דתיים בכל הארץ נוסעים כל שבת לבתי חולים ומרפאים יהודים וערבים וכו'. זה בכלל השאלה, אף אחד לא דן בשאלה. בשאלה שהיא ברורה ומוחלטת. מדובר פה בדבר ספציפי. שתיארתי אותו קודם, שאני אומר לך, הוא פשוט, הוא ברור לי שהוא עתיד לעבור מן העולם, ולא רק עתיד לעבור מן העולם, אם אני הייתי רופא, אני הייתי בטוח שאחרי שאני אבוא אליי כל אלה שאני התלחתי אותם, והגידו לי, מה, הרסת לנו את החיים? למה לא עצרת אותם ברגע? הרב שמואל אליהו, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד, ונשוב ונשוחח, אני מקווה, כמה שיותר מהר.
תמיד אתה מאיר את דרכנו. תודה רבה לך, הרב הראשי של צפת, הרב שמואל אליהו. תודה רבה לכם, הצופים בבית. שובו אלינו, צפו בנו, וגם תהיו מנויים באמצעות הכפתור האדום שאתם רואים עכשיו על המסך. זהו, בדיוק. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.